כל אורך המלחמה האחרונה, מבצע צוק איתן, אנחנו כל יום שישי בצהריים עמדנו קבוצה של יהודים וערבים בכניסה המערבית של כרמיאל, במה שקראנו משמרת שלום, ואנחנו יודעים שהיו הרבה מהתושבים בכרמיאל ובכפרים בסביבה, כפרים הערבים הפלסטינים, שתמכו בעובדה שיש יהודים וערבים שדורשים שלום. ברור שאנחנו מדברים על קהילה מעורבת בכרמיאל, והשאלה של חיים משותפים היא שאלה מאוד מהותית, כי אם אנחנו לא ניתן עליה את הדעת, ואם לא נעסוק בחינוך הציבור לחיים משותפים ולסובלנות ולקבלת האחר, אנחנו נדרדר לקיצוניות, לגזענות, לפשיזם, לחוסר דמוקרטיה. כיף לי גם לשמוע מאנשים, היהודים גם, לשמוע מהם גם הצד שלהם, להבין אותם גם, כי מה שאני חיה בכרמיאל, בתוך כרמיאל, אני מרגישה הרבה גזענות פה בתוך כרמיאל. איפה שאני הולכת, לאן שאני הולכת, לאן שאני, איזה שירותים אני רוצה, אני מאוד מרגישה בגזענות. ארגנו את הכנס הזה בשביל לתת הזדמנות לאנשים בעצם לקבל איזושהי תחנת דלק. אנשים צריכים להרגיש את האמפתיה ואת ההזדהות של הדומים להם, ובמקביל לצאת הביתה ולעשות פעולות אקטיביות ביישוב שלהם, ברחוב שלהם, בשכונה שלהם, בעיר שלהם, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות פה, גם בכרמיאל.